פרויקט טרמיול ועל סימולציות היברידיות שאנחנו עושים שם בתכנון של מערכת בקרת הטיסה. נותן איזה רגע קטן על הפרויקט, מי שלא שמע אותי בהרצאות קודמות, תדעו במה מדובר. אני בדרך כלל אוהב לפתוח את התיאור של הפרויקט הזה או של המטוס הזה בסיפור קצר, שחלק מאיתנו בטח הזדהו איתו, כי אולי הם היו בסיטואציה הזאת. הסיפור מדבר על איזו מחלקה של חיילים שנמצאים בקו האש בלבנון, ולצערנו נהרגו להם איזה 4-5 חיילים, ואולי גם נפצעו איזה 4-5 חיילים, והחבר'ה האלה היום הם כמו ברווזים במטווח, כי אף אחד לא מחלץ אותם. מסוקים לא טסים איפה שיורים, מסעיות בטח לא נכנסות, וזה כוח שהפך להיות מכוח לוחם לאיזשהו נטל על הסביבה. צריך להגן עליהם, צריך לטפל בהם. בסיטואציה הזאת, אם היה מגיע איזשהו כלי טייס מהשמיים ונוחת לידם, לפחות מפנה את ההרוגים, מביא להם אספקה, מים, תחמושת או whatever it is, זה פותר חלק גדול מהבעיה. ומשמש בעצם למין סוג של מכפיל כוח. מאפשר להם להילחם ולא לטפל בעצמם ובחברים שלהם. אבל לא מדבר על השלכות מורליות וכדומה. הסטטיסטיקה הראתה שבמלחמת לבנון האחרונה, הזמן הממוצע לפינוי היה 8 שעות. בזמן הזה פצועים שהיו פצועים קשה, צערנו, מתו, ואלה שהיו פצועים קל נהיו פצועים קשה, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה בדיוק מה שהמטוס הזה עושה. זה כלי טייס מרחף, ממריא נחית, יודע לטוס במהירות של בערך 100 קשר, יודע לקחת את עצמו פלוס שני פצועים, או משהו כמו 500 קילו, ולטוס עם זה שעה, ולנחות כמעט בכל מקום. אין לו, והסיבה העיקרית היא פשוט שאין לו רוטור על הראש, למעלה, כמו להליקופטר, אלא הרוטורים שנמצאים בתוך הגוף. אוקיי? כלי טייס ממריא אנכית עם רוטורים שנמצאים בתוך הגוף, אוטומטי לגמרי. היום יש כבר רב טיפוס שטס קרוב ל-300 טיסות, עבר כמה עשרות שעות טיסה ונמצא בניסויים. הכלי הסדרתי, קצת דאטה עליו בגדול, מטוס בגודל של בערך 6 מטר, שוקל בערך טונה, מנוע של 940 כוחות סוס, היום יש לנו מנוע קצת יותר חלש, יודע לטוס, כמו שאמרתי, במהירות של מקסימלית של בערך 100 קשר, תחת ביטען מועיל של בסביבות 500 קילו, קצת יותר. זה בהחלט מאפשר לעשות משימות, בסוג שדיברתי עליהן, משימות של הספקה לוגיסטית, חילוץ נפגעים, נסיעת מתעדים כאלה ואחרים, משימות ימיות, ורשימת המשימות הולכת ומתארכת משבוע לשבוע. לא רוצה להיכנס לזה, אנחנו ננסה להתמקד בטכנולוגיה. ספטמבר האחרון, עשינו איזשהו ניסוי, שנראה לכם את הוידאו שלו, נצליח להפעיל את זה. זה המטוס. טיסה שאתם רואים פה, טיסה אוטומטית לגמרי. אף אחד לא מטיס אותו, לא מפעיל אותו, לוחצים על אנטר והוא עושה את זה. טס מנקודה לנקודה, מסתובב, חוזר, ממריא לבד, נוחת לבד, הכל לבד. מאוד מורכב. איפה אני אעלה לבד, אני אמצא פה את הכפתורים הנכונים. תאי המטען הם פה בצדדים. פה אתה רואה דלת שזה המטען אחד, בצד השני יש עוד את המטען, כל תא כזה הוא בערך 770 ליטר, ויש עוד מקום בגחון של עוד 1,000 ליטר. לכל תא אחד כזה נכנס פצוע עם אלונקה. הפרויקט הזה עובדים היום בערך 20 איש, בסך הכל, והצוות המופלא, אני מוכרח לומר, אנשים אחד-אחד, פיתחו וייצרו ובנו 95% מהמטוס הזה. אני חושב שחוץ מעיבוד שבבי אנחנו עושים אצלנו הכל. לא מבחירה, כמעט מאין ברירה. קשה מאוד
לגייס סאב קונטרקטורים או ספקים שיעשו בשבילנו את העבודה בקצב שאנחנו רוצים ובצורה שאנחנו רוצים. אז אנחנו עושים תכן אווירודינמי, אנחנו עושים בקרת טיסה, אנחנו עושים את הרוטורים, אנחנו עושים את הממסרות, את מערכת עברת ההספק, המנוע הוא צרפתי, סנסורים, אינטגרציה, ניסויי טיסה, מבנה עצמו מיוצר בשופ אצלנו, וכן הלאה וכן הלאה, ואני תמיד מראה את השקף הזה ואני מרגיש המון גאווה, כי זה באמת חבר'ה אחד אחד. אני אדבר על מערכת בקרת הטיסה, שהיא למעשה לב המטוס. המטוס הזה הוא בהגדרתו לא יציב. אם אנחנו מבטלים את המערכת בקרת הטיסה, הוא בערך תוך כמה עשיריות שניה מתהפך על הגב ומתרסק. ולכן הוא חייב מערכת בקרת טיסה אקטיבית כדי שהוא יוכל לטוס. מערכת הבקרה מתוכננת בתכנון מבוסס מודלים, Model Based Design, במטלאב סימיולינק, כולה, ומאומשת באמצעות קוד אוטומטי לתוך המחשבים של המטוס. עד ההרצאות הקודמות אפילו הסברתי את זה, ואמרתי שבערך, נכון להיום, בערך 70% מהקוד שטס במטוס הוא מיוצר באופן אוטומטי מתוך הסימיולינק. המבנה של סימולציה הוא די סטנדרטי, כל מי שדיברו אנשים לפניי, אני לא רוצה לחזור יותר מדי, אבל בגדול אנחנו רואים את מודול הבקרה, זה, מודול בקרת הטיסה, הוא בעצם הקוד שבסוף טס במטוס, ממנו מייצרים את הקוד, כמובן שיש לנו את המודול שמסמלץ את המערכת האווירו-מכנית ואת העולם החיצוני, כל מה שקשור למנוע, רוטורים, מפעילים, הידראוליקה, גלגלים, קני נסע וכדומה, ואת עמדת השליטה והפיקוד, תחנה הקרקעית. אחד היתרונות בעבודה של ייצור קוד אוטומטי מסימולציה כזאת, זה שאין פה הרבה ברירות. זאת אומרת, המודל האווירו-מכני והמודל של הסביבה חייב להיות ברמה כזאת, כי אחרת או שהמטוס במציאות לא יטוס, או שהסימולציה במחשב לא תעבוד. פשוט לא יתאים. כי הקוד של בקרת הטיסה הוא אותו קוד, הוא בדיוק אותם פונקציות שרצות ב-PC, רצות בסופו של דבר גם במטוס. זה אחד לאחד. לכן חייבת להיות התאמה מאוד טובה בין המודלים האווירודינמיים והמכניים ובין המטוס עצמו. כמו שאמרה רחלי, זה לא פשוט לעשות את זה. זה צריך לדעת מה לסמלץ, איך לסמלץ, מתי לסמלץ, כמה מס להשקיע בזה, ולא תמיד יש לנו את יכולת ואת הכסף ואת הזמן לעשות את כל מה שאנחנו רוצים. קצת הארדואר, אנחנו משתמשים במחשבי בקרה של רדה, כל קופסה מופלאה כזאת, יש בה שני INS'ים, GPS'ים, יכולת חישוב די טובה, ועוד כל מיני סנסורים כאלה ואחרים, עם רידנדנסי מלא, Active Standby, כלומר שני כרטיסים בכל מחשב, יש לנו במטוס שלושה כאלה, סך הכל שישה INS'ים, שישה GPS'ים, פלוס יש לנו INS GPS חיצוני ועוד ערימה של סנסורים נוספים, מפעילים הידראולים, מפעילים אלקטרומכניים וכדומה. וכל החבילה הזאת מקושרת בשתי רשתות תקשורת, אחד עם השני, כולם מדברים עם כולם, יש שם איזשהו ניהול יתירות מסוים, ניהול של דאטאבייס וזרימה של נתונים, גם בתוך המטוס וגם אל תחנת הקרקע. ולכאורה יכולנו לעשות את התכנון הזה ככה, לסמלץ את זה ב-PC, בסימיולינק, לייצר את הקוד, לצחוב במטוס, ללכת לטוס, ואז לראות האם זה באמת מתאים. אם המודל האווירומכני שיש לנו בסימיולינק אכן מתאים למציאות, אז זה גם כנראה היה עובד, אבל הסיכוי שזה יקרה הוא לא גבוה, וגם זה די מסוכן לעשות את זה, במיוחד עם כלים כאלה. יש מערכות שאפשר לעשות את זה, אבל כלי כזה זה לא רעיון טוב. ודי מהר הבנו שצריכים איזושהי שכבת ביניים בין הניסוי טיסה ממש, כמו שראיתם בווידאו, ובין הסימולציה בסימיולינק, כדי שתגשר לנו על הפער. כי בסופו של דבר, התוכנה שרצה על המטוס היא לא בדיוק אותה תוכנה שרצה ב-PC, למרות שזה קוד C שקוף לגמרי, כולכם מכירים את זה. ההארדוור של המטוס, אותם מחשבי בקרה מריצים מערכות הפעלה אחרות מאשר מה שיש ב-PC. בדרך כלל המחשבים עצמם הם
מחולקים בתוכם לאדרס ספייסס, ויש זרימה של דאטה בין אדרס ספייס אחד לשני, כל מיני פרוטוקולים. כל הדברים הקטנים האלה מכניסים דיליים למערכת, מכניסים פיגורי פאזה למערכת, שהם בסופו של דבר משמעותיים ויכולים לשנות את התגובה הדינמית של המערכת. כל זה אנחנו לא מסמלצים בסימון. פשוט, אולי אפשר, אבל זה די הרבה עבודה וכנראה גם לא נחוץ. יש כמובן המון, המון דברים מכניים שלא ממש מסמלצים בסימולציה עצמה, שמשפיעים על ההתנהגות של המטוס בטיסה. בעיקר אלמנטים שהם לא לינאריים, כמו חיכוך, היסטרזיס, דד זונס, כוחות כאלה ואחרים שקיימים במטוס עצמו, אבל אנחנו לא יודעים, לא תמיד יודעים למדל אותם עד הסוף, או מספיק מדויק, וצריך לבדוק איך המערכת מתנהגת בתנאים אמיתיים עוד לפני שהמטוס טס. וכמובן, במערכת מבוזרת, כמו שיש לנו, שיש בה שלושה מחשבים שונים למעשה, מחשבים לא מסוכרנים ביניהם, וגם את זה אנחנו לא מסמלצים בשלב התכן, ולזה יש אימפקט גם כן על ההתנהגות של המטוס, ולכן כל זה הביא אותנו לצורך ולרצון לבצע איזושהי מערכת היברידית, איזושהי סימולציה היברידית של Hardware in the Loop, שתבדוק את זה. זה לא מגיע בחינם, אני לא, יש לי עוד שקף איך עשינו את זה פחות או יותר, אבל אתם מבינים שהתהליך הזה הוא לא בחינם. קודם כל, למרות הרצון לעשות מודולים שהם stand alone, שאפשר ממש להחליף מודול תוכנה במודול חומרה, זה לא תמיד עובד ככה, יש overload של communication, כי אתה בדרך כלל בסימולציית HIL מעביר הרבה יותר אינפורמציה מה שאתה מעביר במודול שהוא נקרא לזה מבצעי, ולכן הטיים דיליי גדל. התוכנה היא לא בדיוק אותה תוכנה, וכמובן זה דורש מאמץ וכסף. בסופו של דבר, מה שבעצם עשינו, לקחנו את המטוס, קישרנו אותו בעזרת רשת תקשורת אינטרנט למחשב ריל טיים אחר, שמריץ עליו את אותו, אם אתם זוכרים, איפה זה, אכבר, הנה הוא נהיה לי, אותו מודול, מודול אווירו-מכני, שסימלט את הסביבה ואת האווירודינמיקה והמכניקה והמנוע של המטוס. יצרנו ממנו גם כן קוצי, כמו שעושים לבקרת טיסה. שמנו אותו בתוך מחשב אחר, השתמשנו באותו מחשב שרץ על המטוס, אותו מחשב של רדה. פשוט היה לנו נוח, כי יש שם ממשקים שבמערכת אחרת של XPC או משהו כזה, אז שהתחלנו עם זה לא היה. לנו זה היה נוח לעשות את זה. ולמעשה האווירון עובד במשרד עם כל המערכות עובדות, המפעילים זזים, ההידראוליקה זזה, עובדת, כל המשאבות הידראוליות, משאבות שמן, הכל זז כל הזמן. חוץ מהמנוע, הכל המטוס עובד. והוא למעשה חושב לגמרי שהוא טס, ואנחנו יכולים לבדוק בצורה כזאת את ה... הביצועים גם של מערכת בקרת הטיסה וגם של המטוס ברמה הפונקציונלית, לפני שאנחנו יוצאים לשטח לבדוק את זה ממש בטיסה. לא. יכול להגיד לך מידע ממקור ראשון, שניסו לעשות את זה בגופים הרבה יותר גדולים משלנו, זה היה מאוד קשה עד כדי, לא רוצה להתבטא יותר אחר. זה מסובך מאוד לעשות את זה. כי מה? כן, מסובך אבל אפשר, כי התגובות הן לא תמיד, בשולחן טייס אתה יכול לדמות למשל מרויות זוויתיות וזוויות, אבל תאוצות קרביות קשה לך. כן, אז זה כבר נהיה כבר יותר בעייתי. תוצאות, קצת תוצאות, אני הבאתי פה גרפים מתוך סימולציה של אותו תמרון שראיתם בווידאו. כאשר הקו הירוק מראה את התוצאה ב-PC והקו הכחול תוצאה דרך הסימולציית HIL. התוצאות הן דומות לסביעות רצוננו, ואף לא יהיה זוהות. מה? את כל המשתנה המצב, זאת אומרת מהירויות, מיקום, זוויות, זה מזריק, מפעילים הידראולים עובדים, שזה בעצם האלמנט הכי בעייתי במערכת.
מפעילי הגאים עובדים, שזה אחד האלמנטים הבעייתיים במערכת, וכמובן החישוב של הבקרה ותחנת הקרקע הם אמיתיים לגמרי, זה אנחנו לא נוגעים. הדבר היחידי ש... אלה הדברים האלה נשארים אותו דבר. והמנוע לא עובד. וגם לא רעיון טוב להפעיל אותו במשרד. למרות שאני חשבתי על זה פעם. anyway, אתם רואים שהתוצאות הן מאוד דומות, ולטעמנו לפחות אותנו זה מספק. צריך כמובן לדעת על מה להסתכל. אני בכוונה הבאתי כאן שלוש תוצאות בקבועי זמן שונים. תראו, הפוזישן הוא פרמטר שהוא יחסית איטי. לכן אתם רואים שרמת ההתאמה שם היא טובה. הגובה הוא קצת יותר מהיר. קבוע הזמן שלו קצת יותר מהיר מיקום אורכי. וגם כאן, פה למשל אנחנו מסתכלים שבאמת התגובה הדינמית היא טובה, למרות שיכול להיות פיגור פאזה כזה או אחר, בגלל אותם סיבות שדיברנו עליהם קודם. פיץ' אנגל זה פרמטר עוד יותר מהיר. כן? ופה הרמת התאמה היא עוד פחות טובה מן הסתם, בגלל אותם סיבות שדיברנו עליהם קודם. אבל שוב, אם יודעים על מה להסתכל ויודעים על מה... על מה, את מה לבחון, אז אפשר להסיק מזה את המסקנות המתאימות ולצאת אחרי זה ברמת סמך יותר טובה לניסוי הטיסה. לגמרי דומה. עד היום לא קרה בניסוי שהיה לנו איזושהי הפתעה שלא ראינו אותה בסימולציה. וזה חלק מהתהליך הזה של לקחת כזה מטוס מסובך ולהביא אותו למצב שהוא עושה בזים על המסלול. בצורה טובה ועם צוות של 20 מבצעים. זה לא דבר טריוויאלי. קצת לקח שלמדנו במורד הדרך, הבטחתי שזה יהיה קצר. כמו שאמרו פה לפניי, רחל הגדירה את זה מצוין, צריך להגדיר טוב טוב מה אנחנו רוצים לבדוק בסימולציה ההיברידית. יש דברים שאי אפשר לבדוק, יש דברים שיהיה קשה מאוד לבדוק, יש דברים שזה מעשי לבדוק, אבל זה חייב להיות... חייב להיות מוגדר מראש מה המטרות של הסימולציה הזאת. אם מנסים לעשות סימולציות שהן יותר מדי כוללות את הכל, יכול להיות באוכרנו ואנחנו יכולים לבלות חודשים ואפילו יותר, להשקיע המון זמן וכסף במשהו שבסוף יתברר כחסר תועלת. הסעיף השני הוא מתייחס לאותו דבר, צריך להגדיר מה אנחנו רוצים, איזה הארדוור אנחנו רוצים לסמלץ, איזה הארדוור אנחנו רוצים להפעיל, כן? אז פה גם כן אפשר לבחור, דרך אגב, לפעמים השיקולים הם לאו דווקא מערכתיים, או לפעמים השיקולים הם פשוט פרקטיים, מנוע אי אפשר להפעיל, מערכת הידראולית עושה רעש לפעמים במשרד, אז כדאי לסמלץ אותה, כל מיני דברים כאלה שהם לא קשורים ממש להנדסה. צריך להגדיר מה קבועי זמן שאנחנו רוצים להסתכל עליהם. להתחשב בדיליי של התקשורות ושל המחשבים השונים, ולראות האם זה לא מתנגש עם אותם קבועי זמן שאנחנו רוצים לבדוק, כי אחרת אנחנו נמצא את עצמנו מגיעים למסקנות שהן ממש לא בכיוון. כמובן שאת הארכיטקטורה צריך לבחור כמו שצריך, ולהעריך את קבועי זמן בתקשורת. התקשורת פה היא חלק מאוד כבד בכל הסיפור, ואולי זה הלקח הכי חשוב, לזכור תמיד ש-PC זה לא מערכת real time. לא משנה איזה מערכת תיקחו, כמה חזק, עם 16 ליבות, 80 ג'יגה זיכרון, זה לא מערכת real time בחיים, בטח לא משהו שרץ עם Windows. פעמים נוח לעשות דברים על PC ולשמש בו כחלק ממשהו שמסמלץ משהו. אנחנו מודה, גם אנחנו עשינו דברים כאלה ונכוונו קשה, הזבזנו הרבה זמן על זה, זה לא משהו שעובד טוב, צריך לעבוד עם הארדוור שהוא באמת ריל טיים, שמריץ מערכות הפעלה של ריל טיים. המחשב שמריץ את המודל האווירו-מכני רץ על מערכת הפעלה של אינטגריטי, של גרין הילס, ואז זה עובד כמו שצריך. שאלות? אנחנו לקחנו או other real time computer. אנחנו השתמשנו בשביל להריץ את המודל האווירו-מכני בסימולציות HIL, השתמשנו במחשב הזה.
לקחנו מחשב נוסף, א' כי היה לנו, ב' כי יש עוד כל ממשקי התקשורת, כן, בדיוק, יש לו את כל ממשקי התקשורת שהיינו צריכים, כי למשל במערכת XPC לא היה קנבס, ובנינו אותו ככה שהוא עושה את העבודה. עוד שאלות? אני ב... כן. במטוס? שאלה טובה מאוד. יש לי עכבר פה. יש לי שתי דקות. אני אסביר. תראו, המטוס הזה טס בצורה הבאה, או בוא נגיד, הבקרה של המטוס היא עובדת ככה. כן, כן. בשבילי... בשבילי כל מסוק הוא מטוס. ככה אני לא יודע, אולי מזמן. anyway, המסוק הזה טס ככה. יש לו שני רוטורים בתוך הגוף. היב, או תנועה למעלה ולמטה, זה ברור. פשוט מגדילים את הפסיעה של שני הרוטורים, אז הוא עולה למעלה או יורד למטה. זה רוטורים עם פסיעה משתנה. הם מסתובבים ב-RPM קבוע. אני רוצה לעשות פיץ'. אני מעלה את הפסיעה בצד אחד, מוריד בצד שני. אז אני עושה פיץ' אפ או פיץ' דאון. רול ויור זה סיפור אחר. אם תסתכלו על התמונה פה מקרוב, אתם תראו שמעל הרוטור, הרוטור נמצא פה בתוך הגוף. יש מעל הרוטור ומתחת לרוטור סט של כנפיים, מין כנפונים קטנים כאלה, יש קרוב ל-200 כאלה במטוס, שהם יכולים לזוז לכל מיני כיוונים. כל כנפון כזה מייצר בערך בין 5 ל-10 קילו כוח. כן, בדיוק. רק שבמזגן המהירות של האוויר היא נמוכה, פה המהירות היא קרוב ל-60 קשר. פלוס מינוס. אז אם אני לוקח עכשיו, אני מטה את הכנפונים מעל הרוטור לצד אחד ואת אלה שמתחת לרוטור לצד השני, אני אקבל מומנט גלגול. אם אני אטה את כולם לאותו כיוון, אני אקבל כוח צד. אם אני אקח את הכנפונים בחלק הקדמי של המטוס ואני אטה לצד אחד ואת אלה באחורה לצד השני, אני אקבל מומנט סבסוב. וככה בעצם עושים את השליטה על המטוס, והיתרון בשיטה הזאת שבעצם מה שהמטוס הזה יודע לעשות, מסוק, סליחה, יודע לעשות ולא יודע לעשות מסוק רגיל, ולמשל מסוגל לגלגל ימינה ולזוז שמאלה. בזווית, עד זווית מסוימת כמובן. זה מסוק לא יודע לעשות. מסוק שהוא מגלגל ימינה הוא טס ימינה. אתה רוצה ללחוץ על ספינה, זה מאוד מועיל. הוא עושה פחות רעש ממסוק רגיל. אנחנו מדדנו במרחק של 40 מטר, 120 פיט, שזה התקן פחות או יותר, משהו כמו 85 דיבי. אני עומד מהמטוס בניסויים בסביבות 30 מטר ממנו, ולא צריך אוזניות. אפילו יכול לדבר עם האנשים לידך בלי בעיה. כן. לא, לא, אתה מכניס לו, תוכנית טיסה מראש, והוא מסוגל לבצע את התוכנית הזאת לפי, באופן אוטומטי מההתחלה ועד הסוף, או מחכה לאישור שלך לעבור משלב לשלב, איך שאתה בוחר. מה? מאוד תלחותי. יש שלושה ערוצי אפלינק, שני ערוצי דאונלינק, דברים הסטנדרטיים. כן, זו שאלה טובה. נחזור על השאלה. שאל, באיזה שלב בן אדם יישב כאן? די ברור לי, כן, כן. ואני אדבר על הכלי הלא מאויש, כי יש נגזרות של הכלי הזה לכלים מאוישים, עם טייס ממש. זה סיפור אחר. די ברור לנו שמשימה של הספקה לוגיסטית, משימות של חיל הים או דברים כאלה, הם לב העניין. פינוי חללים זה משהו שהוא... היום נמצא בתאוצה רחבה, יש בנאטו קבוצה שלמה שהתפקיד שלה זה להגדיר קריטריונים לפינוי נפגעים בכלים לא מאוישים. יש לה אפילו איזשהו מספר שאני לא זוכר, 190 או משהו כזה, לא זוכר. ברור לכולם, גם לנייבי האמריקאי וגם לחבר'ה בנאטו, שפינוי של פצועים יגיע לא כמשימה, אלא יגיע כצורך. כי מתישהו בלבנון, מקווה שלא, אבל אולי באפגניסטן או בעיראק או באשד יודע איפה, יהיה פצוע שאם אתה לא מפנה אותו עכשיו, אז תוך חצי שעה הוא בית לך, וישימו אותו על המטוס וישלחו, ייקחו אותו. עכשיו המטרה זה לא לפנות אותו מלבנון לרמב״ם. לקחת אותו 10 קילומטר הצידה כדי שיוכלו לטפל בו. זה הכל. אז בסיטואציה הזאת,
זה יקרה מתוך צורך פשוט, כי רוצים להציל את החבר'ה האלה, ומשם זה יתפתח, זה ברור לכולם לצערנו, ככה זה הולך להיות, כנראה. המטוס עצמו, מתוך ידיעה שזה הולך להיות ככה, המטוס עצמו מתוכנן לפי גיידליין של פאר 27, פאר 23, ודיו 178, וכל שאר הקריטריונים שאתה דיברת עליהם. אנחנו מכירים אותם, אנחנו מודעים להם, אנחנו מסתכלים לתכנן להם, אנחנו לא רישיינו את המטוס עדיין, אבל מתישהו במורד הדרך זה יקרה. אופרטיבית? אופרטיבית? מישהו ייתן לו פקודה. בקונספט מישהו ייתן לו פקודה. אתה תכניס, אתה ומם בשטח, תכניס את הפצועים, או שתגיד בקשר, אוקיי, תמריאו, או שתלחץ כפתור, והוא ימריא. לא. דפנטלי לא. אני אגיד לך גם למה. הנעה חשמלית היא הנעה בעייתית. כי אתה מהר מאוד מגיע למצב שכמות האנרגיה שאתה לוקח איתך, ולהניע את המנועים, שוקלת כל כך הרבה, שאתה בעצם, בוא נגיד, העקומה של שהייה לעומת משקל, היא הולכת ומתיישרת די מהר. לכן כלים חשמליים מוגבלים לגודל לא גדול. יש עוד סיבות, למשל, אתם מכירים את הקוואדרוטורס האלה ששולטים על הבקרת טיסה שלהם על ידי שינוי RPM. זה גם כן מוגבל עד גודל מסוים, כי מעל גודל מסוים אתה פשוט לא יכול לשנות את ה-RPM מספיק מהר כדי לשנות את ה... לשנות על המטוס.